טוב, יש פה ליקויים, זה אחרי, זה לפני התיקונים, כמו שברים, הנה פה מילאתי, כאן מילאתי, ואני ממשיך למלות, כל מיני ליקויים כאלה, שברים כאלה, ברצפה, בגרנית פורצלן, גם פה יש ליקויים, הנה כאן יש ליקויים, אתם רואים? כאן יש ליקויים, כאן יש ליקויים. אני רואה שאין. איפה שמסומן, אז יש ליקויים קטנים. כאן יש ליקויים, כאן יש ליקויים, וזהו, זה לפני התיקון, עוד מעט תראו אחרי התיקון, אחלה, תודה.